ערב טוב לכם, ערב טוב לקהל כאן בבר שענן בחיפה, ערב טוב למאזיני האוניברסיטה המשודרת בגלי צהל. האורח שלנו הערב, הפרופסור דורון קליגר, חוקר ענף צעיר יחסית של הכלכלה, כלכלה התנהגותית. הכלכלה ההתנהגותית מנסה להסביר תופעות כלכליות שכולנו מכירים וערים להם, דרכים שבהם אנחנו מקבלים החלטות כלכליות באופן שלאו דווקא תואם את אינטרס התועלת שלנו. למה אנחנו מאמרים בלוטו למרות שברור לנו שהסיכוי לזכות נמוך? זאת שאלה שנענה על הערב? ננסה לפחות. ננסה לפחות. למה אנחנו לא חוסכים מספיק לפנסיה? איזה ביטוח מיותר אנחנו קונים ואיך בדיוק מוכרים לנו אותו? אפילו נענה על השאלה למה אנחנו אוכלים אוכל שמזיק לנו, ואפילו נגיע לשאלה כיצד מזג האוויר משפיע על שוק ההון. הפרופסור דורון קליגר הוא ראש החוג לכלכלה, הוא ראש החוג לכלכלה באוניברסיטת חיפה. הוא לימד בארצות הברית בבית הספר למנהל עסקים וורטון של אוניברסיטת פנסילבניה. השיחה הערב תתחיל בכלכלה המסורתית, אבל מהר מאוד תצביע על המקומות שבהם כולנו לא כל כך מתנהגים על פי החוקים שלה. בהמשך לדבר גם על דרכים לחזות זאת ולהשפיע על קבלת ההחלטות. אם תקשיבו היטב, אולי תקבלו כאן כמה טיפים לניהול תיק השקעות. זאת כמובן בהנחה שהצלחתם בכלל לחסוך כסף, ופרופסור קליגר יסביר כאן עוד מעט למה זה פרופסור קליגר יסביר כאן עוד מעט למה זה לאו דווקא קשור לסכום שאנחנו מסתכלים. אנחנו במדען העירום של גלי צהל, זאת תוכנית שמפגישה את מיטב החוקרים בארץ עם קהל בברים ברחבי הארץ. השותפים שלנו בתוכנית הזאת הם אנשי מיזם וויז, תעקבו אחריהם ואחרינו בפייסבוק של האוניברסיטה המשודרת ושל וויז. פרופסור קליגר, בוא נתחיל דווקא בכלכלה המסורתית. מה היא אמורה בעצם להסביר? איך אנחנו מקבלים החלטות שמה, שמייצרות עבורנו יותר, מה, יותר כסף? יותר כסף לפי הכלכלה המסורתית. אבל רגע לפני, כבר הזכרת דיבור על כסף והבטחות לייעוץ השקעות, אז אנחנו חייבים להגיד שאין בדברים הנאמרים פה משום ייעוץ השקעות, תעשו את זה על אחריותכם. אנחנו נקבל כמובן את ה... טעם של הדברים, אבל... אז את חובת הדיסקליימר נתנו, כן. כן, אוקיי. אז הכלכלה המסורתית התחילה בעצם, או מה שאנחנו מכירים היום ככלכלה המסורתית, קיבל הרבה תאוצה בספר שנכתב על ידי שני חוקרים ששמותיהם זה פון נוימן ומורגנשטרן, בשנות ה-40, ואותם חוקרים בעצם עיצבו כמה אקסיומות, כמה הנחות יסוד, שמבססות בעצם עליהן בנויים כל המודלים הכלכליים הרציונליים שאנחנו מכירים היום. כדי לקבל ככה תחושה, למשל, אחת האקסיומות עליה בנוי המודל הרציונלי הזה, היא אקסיומת השלמות. מה זה אקסיומת השלמות? זה אומר שאם יש לנו, אנחנו מתבקשים להחליט בין שני דברים, לרכוש את מוצר א' או את מוצר ב', אז תמיד יש לנו דעה. ויכול להיות שאנחנו נהיה אדישים בין שני המוצרים האלה, אבל לא יכול להיות שנגיד, אוי, אני לא יודע להחליט. זה מחוץ למשחק בכלכלה הרציונלית. יש לי הרגשה שכבר כמה מהאנשים שיושבים פה בקהל הערב, מבינים למה אתה מתכוון שאתה אומר שההנחות, האקסיומות האלה לא תמיד תופסות בעולם המציאות. נכון, הן נראות תמימות לכאורה, אבל אנחנו רואים שיש כבר קצת מוקשים בפנים. עוד הנחה שניתן להסביר אותה על ידי משחק ילדים, אבן נייר ומספריים, למשל, היא נקראת הנחת הטרנזיטיביות. הנחת הטרנזיטיביות אומר שאם אתה מעדיף את השעון הזה על פני העת היוקרתי הזה ואת העת היוקרתי הזה על פני כוס המים, אז כבר לא צריך לשאול את השאלה השלישית של האם השעון עדיף על פני כוס מים. ברור. אבן נייר ומספריים, הנה דוגמה הפוכה. אבל אז מגיע הנייר, כן, ועוטף את האבן. נכון. ובכלכלה זה לא קיים. ובכלכלה הרציונלית זה לא קיים, אבל בלופ של העדפות שלנו אנחנו עלולים לפעמים להגיע ל... מבויות סתומים כאלה. אגב, רציונליות. אני זוכר שלפני שנה ישב בכיסא שלך פרופסור אומן, זוכה פרס נובל בכלכלה. הוא זכה פרס נובל על תורת המשחקים. תורת המשחקים. והסביר את כל ההתנהגויות שלנו כהתנהגויות רציונליות, גם אלה שהן לא רציונליות. בסופו של דבר הוא אמר, האדם תמיד רוצה לשפר את הערך שלו. לשפר את הערך שמשהו מרוויח, שמקבל. נכון. זו הרציונליות. הרציונליות מורכבת מזה שאותו אדם באמת רוצה להשיא את עושרו, וגם יודע איך לעשות את זה. עושר באלף, דרך אגב, בכלכלה הרבה פעמים עושים
אולי מהר מדי את התרגום של עושר באלף זה גם עושר בעין. בכלכלה ההתנהגותית אנחנו רואים שלא תמיד זה ככה, לא תמיד עשיר בעין וטוב לו. אז כן, כלכלה רציונלית, אדם רוצה להשיא את עושרו, וגם יודע בצורה הכי טובה לעשות את זה. זאת אומרת, גם אם הוא עושה פעולה שבכאורה נראית לנו לא רציונלית, בסוף היא נועדת, היא נועדה כדי, כדי להגשים מטרה רציונלית. הוא נתן לזה את דוגמת הטרוריסט לצורך העניין, מבצע פעולה שהיא תחלוטין לא רציונלית, אפילו פעולת התאבדות, אבל בסופו של דבר, אם המטרה שלו היא להשיג, דיברנו אז על, על שטחים, דיברנו אז, גלשנו מהר מאוד לפוליטיקה בשיחה ההיא, אפשר להסביר את זה כאל משהו שרתום בכדי השגת המטרה. תמיד ההחלטות הן רציונליות. אז זאת דוגמה באמת שאפשר להלביש מודל רציונלי על החלטות שנראות מאוד קיצוניות. אם אנחנו שופטים בצורה ככה יבשה, לפי האקסיומות, כן, אותו אדם באמת ממקסם את המטרה שלו, והשאלה אם הוא עושה את זה בצורה האפקטיבית ביותר. אם כן, אז ההחלטה הזאת לא יכולה להיחשב כלא רציונלית. ובסופו של דבר, מה מניחה הכלכלה המסורתית? שכל אחד מאיתנו יודע בתוך תוכו לקבל את ההחלטות הנכונות שישפרו את הערך של הנכסים שלו? נכון, ואפילו קצת יותר מזה. לא רק שיודע, אלא אין שום מאמץ לעשות את החישובים כדי להגיע לתוצאה הנכונה הזאת. וגם זה לא לוקח זמן. תוך שנייה אנחנו יודעים בדיוק מה לעשות, והדבר הזה הוא הנכון. מה, ככה התנהל המחקר של הכלכלה לאורך כל השנים, עד שהגיעה הכלכלה ההתנהגותית? אז למרבית הפלא, זה היה המיינסטרים, אבל זה לא כל כך מוזר כמו שזה נשמע, כי בסך הכל, בשורה התחתונה, המודל הזה ידע להסביר די הרבה דברים. כלומר, הרבה מההחלטות הן באמת מונעות ממקסום של עושר, והן מוכוונות מטרה בצורה כזאת שהמודלים האלה כן ידעו איך לתת לנו את התוצאה הנכונה. כמובן, אנחנו נמצאים במדעי החברה, המודלים שלנו הם לא כמו במיצי חלקיקים בסרן, אז אנחנו, אם המודל מסביר, נאמר 60% מהמציאות, אנחנו מרוצים עד הגג. וכמובן שהיו הפרות של המודל הזה לאורך זמן, אבל הסתכלו על זה בתור טעויות לא שיטתיות. סטיות, בדיוק. סטיות תקן מסוימות, כאשר לאט לאט הצטברו עדויות שיש גם שיטתיות בתוך הטעויות האלה. אבל אמרנו, הבנתי שיש גם כן מושג שמתאר את האיש שמקבל את ההחלטות הרציונליות האלה. האיש שיודע למעשה את הכל, יודע לבחור את, את הבחירות הנכונות כדי למקסם את הערך של הנכסים שלו. נכון, אם אנחנו מסתכלים באבולוציה, אז ההומו אקונומיקוס, זה אנחנו כנראה, אמור לדעת כל הדברים האלה. הומו אקונומיקוס, מה ההסברו של המושג לזה? דיק טיילר, אחד מהמובילים בתחום, דרך אגב, שפישט קצת את השם הזה, קורא לאנשים פשוט איקונס. אז אותם איקונס, מה הם עושים? האיקונס האלה, כמובן, נשמעים להנחות הרציונליות כמו אלה ששמענו. הם ממקסמים פונקציה תועלת, שהפונקציה הזאת היא בעצם מסבירה איך אנחנו ממקסמים את העושר שלה, את העושר בעין. כלומר, הנה קיצור דרך ראשון, עושר באלף, איך ממקסמים אותו? כלכלה בתוך מדעי החברה בעצם מסתפקה בלהגיד, נניח שאם יש לך הרבה כסף אז אתה תוכל גם למקסם את שאר הדברים. ואז לפונקציה הזאת בעצם יש תכונות מאוד מסוימות. כמו שאמרנו, המטרה של הפונקציה היא למקסם עושר. הפונקציה הזאת עולה, לכן, וכאורה, כלומר, ככל שיש לנו יותר כסף, אנחנו יותר מאושרים. ככל שנרוויח יותר, ברור שאנחנו יותר עשירים ויותר מאושרים. נכון. זאת אומרת, אתה תעשו את הכלכלה המסורתית. נכון. כאשר, בנוסף, הפונקציה הזאת עולה בקצב הולך ופוחת. כלומר, נורא חשוב לנו השקל הראשון שנרוויח, גם השקל השני חשוב, אבל פחות מהראשון. זה מוסיף לנו עושר באלף, אבל פחות ופחות. את זה הכלכלה המסורתית גם יודעת להסביר, יודעת לקלקל, לחשב בתוך הפונקציה. כמובן. יש בטבע יצור כזה? יש כזה הומו אקונומיקוס? יש פה מישהו? יש. מי שאחד מצביע. כן. אז יפה, את יכולה להסביר איך את עושה את זה? השאלה האחרת היא, האם תיק ההשקעות של פרופסור אומן, שלקחנו אותו בתור דוגמה, הוא תיק השקעות באמת מושלם? אוקיי, אז פה יש באמת דוגמה נהדרת. ב-1952, הרי מרקוביץ' כתב עבודה שהיא בעצם שינתה את ההבנה שלנו של תורת המימון מקצה לקצה. והוא הסביר במודל תיאורטי איך נכון לפזר את ההשקעה שלנו בצורה שתמקסם לנו בעצם את התועלת.
כשראיינו את ארי מרקוביץ', לאחר שהוא קיבל פרס נובל, ושאלו אותו, מה אתה עושה? אז הוא אומר, אני לא יודע, אני משקיע חצי במניות וחצי באג"ח. תודה. לפני כמה שבועות ישב כאן בכיסא שלך חוקר של תאי גזע עוברים, והסביר לי עד כמה אין תכלית למעשה בפעולה שנעשית היום בהרבה בתי חולים, שאוספים את הדם הטבורי בהרבה מאוד כסף ושומרים אותו במקררים ליום שבו אפשר להשתמש בו. וכשבאתי לשאול אותו, כשבאת ללדת והייתה לך את הבחירה לקנות, אני לא יודע, בכמה אלפי שקלים את המבחנה הזאת שבה אוגרים את הדם הטבורי, מה הוא ענה? כמובן שכן. אשתי אמרה לי שתקנה, אז קניתי. אז זה באמת, על זה אתה מסתכל על המקומות שבהם אנחנו כבני אדם לא מתנהגים על פי אותה פונקציה? נכון. ובעצם נגעת בשתי נקודות. אחת, השאלה מי מקבל את ההחלטות. והאם אנחנו מקבלים החלטות וממקסימים את העושר באלף שלנו או של אחרים. וההחלטה השנייה, מה נראה לנו באמת הגיוני לעשות שהוא מעבר למודל. ואנחנו נדבר על זה בהמשך, זאת הטיית הזמינות. הטיית הזמינות גרמה בעצם לרכישה הזאת של אדם העוברים. אז בואו תגדיר לי בעצם את הענף הזה שאנחנו אומרים שהוא ענף צעיר יחסית בכלכלה, הכלכלה ההתנגדית. מתי מתחילים הכלכלנים להבין שהם צריכים איזה שהם מודלים חדשים כדי להסביר את האופן שבו אנחנו מתנהלים כשאנחנו רוצים להעשיר את עצמנו? אז ההתחלה בעצם התחילה בכלל לא בכלכלה, התחילה אצל שני פסיכולוגים, עמוס טברסקי ודניאל קהנמן. לאחר שנים דניאל קהנמן קיבל פרס נובל על העבודות שלהם. אני תמיד אומר ששניהם קיבלו את פרס הנובל כי הם באמת עבדו על הכל ביחד, וגם דניאל קהנמן אומר את אותו דבר. פשוט, עמוס טברסקי לא קיבל את הפרס מסיבה טכנית שלא נותנים פרס נובל לאדם לאחר שהוא נפטר. אז העבודות שלהם, אלה שני פסיכולוגים שישבו באוניברסיטה העברית והסתכלו ככה מבחוץ, איך אומרים, אורח לרגע רואה כל פגע, הסתכלו על המודלים הכלכליים ואמרו, תראו, זה לא עובד, וזה לא עובד, וזה לא עובד, שזה בסדר, לא, המודל לא חייב להסביר את הכל, אבל יש מכנה משותף בחלקים האלה שלא עובדים. ופה באמת הניצוץ של מדע חדש, או של ענף חדש במדע, לא רק להסביר למה דברים לא עובדים לפי המודלים הישנים, אלא לנסות לתת תיאוריה חדשה שנותנת כוח הסבר נוסף. ככה נולדה הכלכלה ההתנהגותית? ככה נולדה הכלכלה ההתנהגותית בעיר הקודש, בשנות ה-70, בשנות ה-90 הם כתבו עדיין עוד כמה עבודות מאוד מאוד חשובות, ופרס נובל, תחנות הצדק טוחנות לאט ב-2002, אם אני לא... כשהם למעשה מה, יוצאים אל השטח, צופים על האופן שבו אנחנו מתנהלים, מקבלים את ההחלטות שלנו, ומה הם מזהים שם? הם יוצאים אל השטח, ודרך אגב, הם גם עושים מה שנקרא תרגילי מחשבה. אומרים, אנחנו יודעים כלכלה, ואנחנו לא היינו מתנהגים ככה. בעצם מנסים את הרעיונות שלהם, אחד על השני. לא מתנהגים איך. כמו שהמודל הרציונלי בעצם מנבא שהם יעשו. אפשר לשחק משחק האולטימטום כדי לעשות את זה, אבל אולי רגע לפני, בואו קצת ניתן את המסגרת של מה שנקרא תורת הערך, פרוספקט תיאורי, שזה בעצם המודל המוביל. תורת הערך זו אותה תורה שמפתחים טברסקי וקהנמן. כן, נכון. אז באותה גישה, בעצם במקום אותה פונקציית תועלת, יש פונקציה אחרת שנקראת פונקציית ערך, value function. ה-value function, בניגוד לפונקציה הכלכלית, היא בכלל לא מסתכלת על עושר. היא מסתכלת... תועלת זה לאו דווקא לעשות יותר כסף, אלא מכניסים נכון. פה מושג שנקרא ערך. נכון. כמובן שלעשות כסף זה טוב, אבל אנשים ממוקדים יותר בהאם הם הרוויחו או הפסידו מהמהלך. כלומר, מסתכלים עם דגש יתר, דגש לא רציונלי במרכאות, על האם הרווחתי או הפסדתי מכל שלב בתהליך. זאת סתירה ראשונה יחסית למודל הרציונלי. אני חושב שאלה היא מאוד ברורה באופן אינטואיטיבי, נכון? אנחנו רוצים להרוויח. נכון. לא להפסיד, לא לצאת נכון, פריירים. נכון, נכון. כלומר, אם אנחנו מפסידים שקל, אנחנו מרגישים לא טוב, למרות שיכול להיות שבהסתכלות של לייפטיים השקל הזה לא משנה. יש מקומות כאלה שבאמת בהסתכלות של חיים שלמים להפסיד קצת זה לא משנה? ברוב המקרים. כי אם אנחנו מסתכלים על ההפסדים הקטנים, והם קורים הרבה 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 פעמים, כלומר, אנחנו נמצאים במצב של אי-ודאות חוזרת ונשנית, אז אתה יודע, תחשוב על איזה משהו ש... הרגשת נורא לא טוב שאיבדת 20 שקל מהארנק, ותחשוב איך חשבת על זה שבוע אחרי נגיד. זה נעלם. זה נעלם ברעש ובדברים האחרים שקרו. אוקיי. אז למרות זאת, אנחנו הרבה פעמים מאוד מאוד ממוקדים באותו הפסד קטן,
אבל... אבל בענק שלי יש עכשיו פחות כסף. נכון. אז המידה של העצב מאותם עיבוד של 20 שקלים צריך להיות מידתי, הוא לא מידתי. אז מה למעשה אומרת? אנחנו הפסדים. אז מה למעשה אומרת תורת הערך? אז אחד הדברים שנתפסים בתורת הערך בעצם, כמו שאמרנו, היא מוגדרת על רווחים והפסדים. ככל שאנחנו מרוויחים יותר, הפונקציה הזאת עולה, אבל כשאנחנו מפסידים, היא יורדת. היא יורדת לכיוון של ההפסדים. והיא יורדת בצורה מאוד מאוד תלולה, הרבה יותר תלולה מאשר עלייה לרווחים. כלומר, אם ניקח סיטואציה של, נניח שאני מטיל מטבע כרגע, ואם המטבע יתפול על עץ, מי שישחק פה מולי, מי שיתנדב, יקבל 200 שקל, ואם המטבע יתפול על פאלי, אתם תיתנו לי 200 שקל. מי רוצה להשתתף במשחק הזה? הנה, יש לנו פה מתנדב, בבקשה. אתה רוצה? אוקיי, מי רוצה באמת? עץ או פאלי על 200 שקל. ואם, נכון, זה 50-50. עץ או פאלי על 200 שקל. אם אני אוסיף קצת... אף יד לא מורמת פה בבר. 200 ו-10 מול 200, יש מישהו שרוצה? כי יש לי כסף. יש אחד שרוצה. אומרים, זה חבר טוב, מה שנקרא. אבל מה שקורה, יש פה בעצם תוחלת רווח חיובית. בממוצע מרוויחים 5 שקלים במשחק הזה. הסכומים לא כל כך גדולים, אם נשחק אותו הרבה פעמים בחיים שלנו, אנחנו נרוויח את אותם אחוזים קטנים. אז למה אנשים לא רוצים לשחק? אז אנשים לא רוצים לשחק, כי הכאב של ההפסד הוא חזק, הוא חזק אולי מדי. כן, שאלה רגע שנייה, אנחנו בדרך כלל לא שואלים בשלב הזה, אבל נראה לי שיש פה מישהו שלא יכול להמתין. יש לך לידך מיקרופון? הנה, אביגיל כאן. היי, קוראים לי שיר. השאלה שלי זה, זה נראה לי מאוד ברור מפני הרציונלית, למה לזה... רגע, בואו נתחיל שנייה, נסביר רגע את המיקרופון. הקבל שלך קצת קצת, את המגעים שלך, נגשנו במשגר. יש? אפשר? קוראים לי שיר, זה נראה לי מאוד רציונלי לסרב להצעה שלך, אפילו אם את אוכלת רווח חיובית, מכיוון שהערך של ה-200 שקלים שלי, שאני עלול לסכן, הם 210 שקלים הראשונים בענק שלי, ועוד שה-210 שקלים שאני יכול להרוויח, הם 210 שקלים הבאים בענק שלי, שכבר אמרת קודם, שהערך השולי שלהם יותר נמוך. נכון, אוקיי. אבל יש פה... תחזור רגע לשאלה כדי שאנחנו... השאלה שהתמקדנו עליה, היא האם מי מוכן לשחק משחק של הטלת מטבע, שהסיכויים לרווח הם 50%, סיכויים להפסד הם 50%, הרווח הוא 210 וההפסד הוא 200. אז מה שאתה אומר הוא נכון. עכשיו, כדי לספר, להראות את כל התמונה, צריך ככה לחשוב, אם היינו שואלים את אותם אנשים שאלה לגבי שני רווחים, כן, איך אתה תתמחר, למשל תוסיף עכשיו למינוס 200 ולפלוס 210, תוסיף איזשהו סכום גדול. בסדר? למשל, 1,210 נגיד, מול 800. האם אתה מסתכל על המשחק הזה עכשיו אותו דבר או לא? לא. יפה. אז בעצם אתה מסתכל יחסית לרווח ולהפסד. כי ה-1,000 שקלים יחסית להון הכללי שלנו, זה לא סכום כזה גדול. זאת אומרת, הרעיון הוא פה שברגע שאנחנו מסתכלים על רווח מול הפסד, ולא על כמה אני מקבל וכמה זה מוסיף לי לאושר, אני נעשה מאוד מאוד סולד מהסיכונים, בעיקר כשהם ממוצבים כהפסד. אוקיי? הבטחת לי שנשחק את משחק האולטימטום. נכון. רק דבר אחד לפני זה. אוקיי. אחד הדברים, ההבדלים שפשוט נצטרך אותו כדי להסביר תופעות בהמשך, זה העניין של חישוב הסתברויות. אנחנו נמצאים בעולם לא ודאי, רוב ההחלטות שאנחנו לוקחים הן אינן ודאיות. בכלכלה הרגילה אנחנו משקללים תוצאות לפי ההסתברויות שלהם. כלומר, אם משהו עתיד לקרות בהסתברות של 1% ותוצאה אחרת עתידה לקרות בהסתברות של 10%, אז אנחנו צריכים לשים עליה משקל פי 10 בקבלת החלטות שלהם. בכלכלה ההתנהגותית אנחנו לא עובדים עם הסתברויות, אנחנו עובדים עם משקלות החלטה. מה אלה משקלות ההחלטה האלה? זה בעצם דגשים שאנחנו שמים על סיטואציות מסוימות. ואז כשנגיע למשל לדבר על לוטו, אנחנו נראה איך מאורע שההסתברות שלו מאוד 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 נמוכה, בכל זאת תופס משקל החלטה גבוה אצלנו. תתן לי דוגמה למשקלות החלטה.
משקלות החלטה. למשל, אם אני מסתכל על אותו משחק של פלוס מינוס 200, אז הכלכלן הרציונלי היה צריך לשקלל אותם חצי וחצי. הכלכלן הלא רציונלי, אותו אדם אמיתי נקרא לו, יכול להיות שישים פה קצת יותר דגש על האלמנט של ההפסד. אומר שיר, יש לי 200 שקל בארנק, אני אפסיד את הראשונים שלי. אוקיי, אז משחק אולטימטום. כן. אוקיי, אז באמת, כמו שתיארת יפה, יש פה בעצם שתי גישות, איך למדל, איך להסתכל על מה שאנשים עושים. הגישה הלוגית הרציונלית, באותה גישה בעצם אנשים ממקסמים את העושר, מול הגישה השנייה שהיא גישה התנהגותית. בגישה הזאת, אנשים אומנם יודעים שיותר זה יותר טוב, אבל הם לא יכולים לחשב באפס זמן, לוקח להם זמן לחשב דברים, ולכן הם מאמצים כל מיני כללי אצבע. והם עובדים עם מה שנקרא כל מיני כללי החלטה שהם לא ממש מחושבים ומדויקים. אז אפשר לראות את זה על ידי באמת הפרות של התנהגות שצפויה לפי המודל הרציונלי. מה זה משחק? המשחק אולטימטום זה משחק שנחקר ושוחק אלפי פעמים ואפילו יותר, ונחקר מכל זווית אפשרית. המשחק הולך בצורה הבאה. אתה מקבל 10 שקלים מבעל הברקו, ואתה צריך בעצם להחליט כמה מאותם 10 שקלים אתה נותן לי. איפה הקאץ'? אוקיי. אם אתה תיתן לי משהו שאני לא אהיה מרוצה איתו, אני אגיד no deal, ואז שנינו לא נקבל את הכסף. אוקיי. אם אני אסכים, אנחנו נתחלק כפי שהצעת. אוקיי. אוקיי, אז נניח שבאמת קיבלת 10 שקלים, כמה אתה רוצה לתת לי? 5? 5, יפה, הגיוני. קיבלת? אני קיבלתי. אוקיי. איפה הכסף? בחשבון בבר, בסוף הערב אנחנו כן, על בירה נסגור את זה. מצוין, אז בואו נפתור את המשחק הזה לפי הגישה הכלכלית הרציונלית. איך אומן היה פותר אותו? בצורה הבאה. היינו מסתכלים, קודם כל, הרבה משחקים בכלכלה, בתורת המשחקים, פותרים אותם מהסוף להתחלה. אתה צעדת ראשון, אני שני, אז בואו ננסה רגע להבין את השיקולים שלי. ברגע שנבין אותם, אתה תוכל בעצם להגיב, מה שנקרא best response, להגיב בצורה הכי טובה לפעולות שלי. אוקיי. עכשיו אני מסתכל על 5 שקלים שבן נתן לי, ואני אומר, איזה יופי. מה אני יכול לעשות? יש לי שתי אפשרויות. או להגיד כן ולצאת מפה עם 5 שקלים, או להגיד לא, ואז אתה לא מקבל 5 שקלים, אבל גם אני לא. אז אם אני ממקסם עושר, התשובה שלי ברורה. אני רוצה את 5 שקלים? ודאי. אוקיי. אבל רגע. גם אם היית מציע לי 2 שקלים, או שקל, או אגורה אחת, הייתי צריך לעשות אותו דבר. כי הרי אם לא הייתי מציע לך את השקל הזה, לא היית רוצה פה עם שקל בכיס. נכון. ואותו שקל, אם אני עכשיו ממקסם את הרווחים שלי, אני צריך להגיד כן. עכשיו בוא ניכנס לנעליים שלך. אתה יודע, רציונלי. אתה גם לשקל אמור להסכים. נכון. ולכן, כמה תציע לי? 5? למה אני מציע לך 5 ולא שקל? נכון, רציתי שתציע לי שקל ולהגיד לך לא עכשיו. אז באמת, אנשים מפרים את המשחק הזה בצורה שיטתית. כמו שאמרתי, נעשו אלפי ניסיונות לשחק עם המשחק ולראות מה קורה שם. בשלב הראשון, כלכלנים, נקרא לזה רציונליים, מסורתיים, היו במה שנקרא שלב ההכחשה. אומרים, זה סכומים קטנים, אלה סטודנטים, טעויות, יש רעש, לא תמיד זה קורה. אולי אם היינו משחקים לא על 10 שקלים, אלא על 1,000 שקלים, היה קורה משהו אחר. אז באמת ניסו את זה, לקחו את המשחק הזה לכלכלות ששם הכנסה של 10 שקלים יכול להיות הכנסה חודשית, שיחקו וקיבלו את אותה תוצאה. עדיין אנשים חלקו. כלומר, ההפרה היא שיטתית גם בסכומים גדולים, אי אפשר לבטל אותה כלאחר יד. אוקיי. מה ההסבר? ההסבר הוא שכנראה מה שעשית הוא לא כל כך לא רציונלי במובן הרחב יותר של המילה. ופה יש התנגשות של שני מושגים. רציונלי, זכור, מה שדיברנו על המודל הכלכלי, יש 3 או 4 אקסיומות של שלמות וטרנזיטיביות וכיוצא בזה. מי שמקיים את האקסיומות האלה הוא רציונלי, ומי שלא, too bad. יכול להיות שלא היו צריכים לקרוא לזה רציונלי, אולי היו צריכים למצוא מילה אחרת. כי בשפת היום-יום אנחנו משתמשים במונח הזה בצורה אחרת לגמרי. למשל, עבורנו יכול להיות רציונלי לעשות מעשי חברים. להיות הגון? להיות הגון, למשל. אבל הגון מוריד לך כסף. אז מה צריך לעשות? לא יודע, ובאמת, הכלכלה ההתנהגותית קצת יותר צנועה בזה שהיא אומרת, אני לא מחליטה על אקסיומות
ועכשיו מהאקסיומות האלה אנחנו יודעים מה כבר אנשים צריכים לעשות ולכן הם יעשו את זה, אלא מסתכלים מה אנשים עושים, ולפי האובזרבציות האלה בשטח, בונים בעצם את המודל שמתאים לתוכו את ההתנהגות הנצפית. דרך אגב, מה שעשית הוא לא כל כך לא רציונלי, כמו שאמרנו, בשפת היום-יום. כי בוא נחשוב על זה רגע, מה היה קורה, נלך ככה לאבות אבותינו. מה היה קורה אם באמת, אנחנו יצור חברתי, מה היה קורה אם באמת כל אחד היה מסתכל על השקל שהוא נותן, על התשעה שקלים שהוא מרוויח. נכון, הוא לא היה שקלים, היה אוסף פירות יער ולא היה חולק עם אף אחד. כנראה שהמין האנושי לא היה מתקיים. מה, אבל הכלכלה לא ידעה להחשיב דברים כאלה, ניצול, להסתכל על שקר, וכל אלה זה אסטרטגיות מקובלות במשחק? אז בוא, האסטרטגיות כמובן מקובלות. עכשיו, אם אנחנו נכליל את המודל, אנחנו יכולים גם לראות שיש תועלת בלחלוק עם אחרים. ופה אנחנו מתחילים להבין שבעצם אותם הטיות רומזות לנו על דברים שהם בכלל לא טיפשיים. יכול להיות שיש. אנחנו פשוט הרבה יותר עשירים מאשר אותו מודל סטנדרטי. אז בואו ספר לנו על הטיות שכולנו מכירים בהתנהגות היומיומית שלנו, רק לא ידענו שיש להם שם ושאתם יודעים לחקור אותם ולמצוא אותם. אז יש כל מיני תופעות, והתופעות האלה לא מוסברות על ידי הכלכלה הרציונלית. למשל, רכישת לוטו, יחד עם סלידה מסיכון או רכישת ביטוח לאוטו. אותה פונקציה תועלת לא יכולה להסביר למה אנשים בו זמנית מבטחים בביטוח רשות כמובן את הרכב, וגם הולכים וקונים אותו. כי אחת ההתנהגויות פה היא שונאת סיכון, והשנייה היא מחפשת סיכון. יש פה שתי התנהגויות סותרות. מה שונא סיכון מבין השתיים האלה? שונא סיכון, אחד שקונה את הביטוח. אומר, אני יודע שהנזק הוא נזק יקר מאוד. יכול להיות שיהיה נזק, יכול להיות שלא. אני מוכן לשלם כדי שאם יהיה נזק, מישהו אחר ייסע בו. אני לא אסתכן בעלויות של הטוטל לוס. נכון. אוקיי, מה לא הגיוני בלקנות כרטיס לוטו? לא בהכרח לא הגיוני, אבל מחפש סיכון. יש לי 10 שקלים בטוחים בארנק, אני עכשיו קונה כרטיס הגרלה. אז או שהפסדתי את 10 שקלים, או שהרווחתי. אז למה באמת אנשים בסופו של דבר קונים כרטיס לוטו, שזה הדבר הכי לא הגיוני לעשות? אין סיכוי לזכות בלוטו. אז יכול להיות ככה. א', אנשים לא רק ממקסימים מאושר. יכול להיות שהריגוש במשחק הוא חלק בעצם מהמוצר הזה שנקרא לוטו. הוא נותן להם איזשהו ערך. הוא נותן ערך, הוא נותן את הערך של החבר. אני כל הערב מצפה, מאמר, מחכה, מילאתי לעצמי ערך. נכון. שווה לי את הכסף. נכון. עכשיו, מה הבעיה אבל? בעיה מבחינת לוטו. אני כל הערב מחכה. כשאתה מחכה כל הערב, אתה יושב על אותו כסף. אז מה עשו במפעל הפיס? והיום כחלון, דרך אגב, אם ראיתם בארץ, ביטל את זה. ביטל בכל אותו מזל, כן. נכון. בעצם, אם אני רוצה ריגושים, אז אני נהנה במרכאות מכרטיס הלוטו הזה עד יום ההגרלה. אבל אני לא קונה בינתיים עוד כרטיסים. אז בוא נעשה פטנט חדש. כלומר, הרווח או ההפסד יהיו מיידי. ואז הוצאתי 10 שקלים, הרווחתי או הפסדתי, אני רוצה להמשיך, אני צריך עוד 10 שקלים. הדבר הזה, לשמחתי, אם ההבטחה הזאת תקוים, יבוטל. אין יותר מכונות הימורים בחדר האחורי של הקיוסק, ששם אפשר להפסיד את המשכורת. דרך אגב, אנחנו מקבלים הרבה עדויות שבאמת זה מה שקורה שם. זה לא רק, זה כבר הפך מעבר זה כבר לא במישור של ההנאה. זה כלומר, אם אנשים מקבלים את הפייצ'ק או את התמיכה מביטוח לאומי ב-28 לחודש, אז רואים שמשתמשים במכונות מזל האלה ב-28 לחודש הרבה יותר. אוקיי, בכלל, כל הנושא הזה של הימורים ושל לוטו, יש בו הרבה דברים שהם לא הגיוניים, נכון? נכון. דוגמאות נוספות. מישהו ממלא פה לוטו? הנה, מצביעים פה כמה. כמה מספרים יש בטבלה? אתה זוכר? 36. כמה? 36, לא? מי שמבין אומר 37. ברקורד 37, נכון. 37. לפני כמה שנים כמה היו שם? מישהו זוכר? וזה טוב שאתם לא זוכרים, לא טוב לי בתור הדוגמה כמובן. היו כמה? 34. מה ההבדל? שלושה מספרים. שלושה מספרים, בדיוק. מי שקנה לוטו לא התרשם כל כך מהתוספת של שלושת המספרים האלה. וכדי לפשט את הדוגמה נדבר רק על 6 מתוך אותם 34 או 37, בלי המספר הנוסף והמספר החזק. ההפרש, למרות ששני המשחקים האלה נראים אותו דבר, 6 מ-34 הסיכוי הוא 1 ל-1.3 מיליון,
שישה משלושים ושבעה זה כמעט, הסיכוי הוא חצי כמעט, הוא 1 ל-2.3 מיליון. לזכות. לזכות. האם עכשיו אנשים אומרים הכרטיס הזה שווה חצי? לא, המשיכו לשחק כרגיל. האם מבקשים מהם חצי מהעלות שלו? בדיוק. לא. הוא הולד אותו הסכום. נכון. דבר איתי על ההטיות. בוא ניתן עוד דוגמה של לוטו. אוקיי. אז עוד דוגמה של לוטו, אתם אוהבים למלא ימי הולדת? מי שממלא לוטו, ממלא ימי הולדת? בדרך כלל. אתה מסתם, נכון? של אשתך, של הילדים, כן? נכון. עכשיו, אם אתם רוצים למקסם את הרווח הכספי, קודם כל, אתם יודעים שלאוטו זה עסקה די גרועה, כי בממוצע הפרסים זה רק חצי מהתשלומים. כלומר, בתוחלת, כפי שזה נקרא בסטטיסטיקה והסתברות, מפסידים 50%. אבל אם כבר רוצים למקסם את הסכום הזה, לא כדאי למלא ימי הולדת. למה לא כדאי? כי אם כולנו ממלאים ימי הולדת, ואכן אנשים עושים את זה, אז אם היה וזכה בגורל מספר בין 1 ל-12, כנראה שיהיו לנו הרבה שותפים בפרס. כלומר, האסטרטגיה הזאת היא לא טובה. במובן שהסיכוי לזכות הוא אותו דבר, אבל גם הסיכוי לקבל שותפים עולה. דבר שונה הוא, הנה, נכנס החלק הלא רציונלי. כי אם אנחנו ממלאים את זה בשביל איזשהו סיפוק וחוויה וכיוצא בזה, באיזה הרבה יותר כיף גם לזכות עם מספר יום הולדת שלי או של הילדה שלי. אז הנה עוד סטייה פה במודל הרציונלי. מה זו הטיית הסטטוס קוו? הטיית הסטטוס קוו, הטיה מאוד מאוד חזקה, אולי הכי חזקה שאנחנו צופים בהתנהגות אנשים. והיא אומרת שכשיש לנו שתי ברירות, אחת לעשות משהו והשנייה לא לעשות אותו, אנחנו נוטים בצורה חזקה לא לעשות כלום. שב ואל תעשה. שב ואל תעשה. איפה אנחנו רואים את זה? למשל, שנחזור הביתה היום, נראה את הערימה של המכתבים מהבנק שלא פתחנו, ליד הטלפון. יש מגירה. בסדר, גם לי יש כאלה. אז זו דוגמה אחת. דוגמאות יותר רציניות זה כרטיסי תרומת איברים. אוקיי. יש, אפשר לחלק בצורה גסה את מדינות שיש בהן מנגנונים לתרומת איברים לשתי קטגוריות. קטגוריה שבה שיעור ההשתתפות הוא כ-10% וקטגוריה אחרת ששיעור ההשתתפות הוא כ-90%. למשל, ניקח שתי מדינות דומות, בגרמניה תורמים 12%, באוסטריה תורמים כמעט 100%, 99%. למה הם יותר, מה? למה? נדיבים, יותר ליברליים, יותר, אנשים יותר מודעים? לא, הם פשוט, כשהם מקבלים את רישיון הנהיגה, יש שני מנגנונים טיפ-טיפה שונים בקבלת ההחלטה. יש מדינות שבהן, כדי לקבל כרטיס אדי, כדי בעצם להסכים לתרום, אתה צריך לסמן וי קטן, אני מסכים בזאת לתרום את איבריי, אם חס וחלילה יקרה כך וכך. יש מדינות שאומרות בעצם את הגישה ההפוכה. כל עוד לא אמרת אחרת, אתה בפנים. אתה לא רוצה, אין שום בעיה. זה גם לא כל כך קשה, מה שנקרא opt-out. לצאת החוצה מהתוכנית, רק תסמן וי. 10% מסמנים וי. גם כאן וגם כאן, והנה התוצאה. זאת אומרת, אנחנו נוטים פחות להיות אקטיביים בכל המהלכים האלה. נכון, אנחנו נוטים לאינרציה, אנחנו פחות עושים דברים. אנחנו כאילו למשל נשווה את התנאים שהבנק נותן לנו ונעביר חשבון בנק מבנק כזה או לבנק אחר, נכון? אנחנו נוטים להיות שמרנים גם בדברים האלה. בוא נשאל את הקהל, מי פה עבר בנק לאחרונה? וואה, דווקא יש פה כמה כלכלנים כנראה בקהל. דרך אגב, זה מאז המחאה החברתית עלה פי שניים, כלומר ארבעה הצביעו, לפני זה היו מצביעים שניים. מי, שאלה נוספת, קשורה, מי חשב על האפשרות לעבור בנק? אוקיי. מי שקל הרבה יותר. כלומר, אנחנו כבר מגיעים איפשהו לתובנה שאנחנו יכולים לחסוך הרבה מאוד כסף, אבל קשה, שמים את זה למחר, כי היום אנחנו יותר עסוקים. אני, יש לי את הבעיה הזאת עם הביטוח הסיעודי. איכשהו נכנסתי לתוכנית של ביטוח סיעודי, ואני לא מסוגל להפסיק את התוכנית הזאת. למרות שהבנתי שכבר אין בכלל מה לעשות עם העניין הזה, נכון? נכון. מה שקורה פה, מתערבת פה גם עוד הטיה. הטיה הזאת נקראת סלידה מחרתה. אחרי שהשקעת כל כך הרבה שנים בביטוח סיעודי, חס וחלילה, ואני לא מאחל לך, אבל נניח שביטלת אותו היום וקרה משהו, איך תרגיש? נתנו לי 3 חודשים בהתחלה בחינם, אני מניח. יפה, אז השלושה האלה בחינם בדיוק עובדים על הנקודה הזאת. שאחרי, א', אינרציה, אנשים לא מבטלים, ודבר נוסף, אם באמת יש פה איזשהו ערך נצבר, כבר השקעתי כסף, התחלתי להשתמש בתוכנית,
אז אני ארגיש, מה זה טמבל אם אני אפסיק אחר כך? בכל מה ששילמתי עד היום, אני צריך לפרייר. נכון, לכן גם... למרות שמבחינה התנהגות כלכלית, הרי אני כל חודש אפסיק מחדש יותר ויותר כסף. נכון. לכן גם אנשים שעושים את הצעד וקונים כרטיס של מפעל הפיס עם מספר ידוע, לא מבטלים אותו. מאותה סיבה. אינרציה, אחד, אבל שתיים גם, אם אני אבטל אותו עכשיו ודווקא מחר הוא יזכה. אז דיברנו על פחד מחרטה, דיברנו על הסטטוס קוו, לשמור על המקום, על המצב הקיים. מה זו הטיית ההווה? הטיית ההווה. אוקיי, אז אני אציג אותה בתור שאלה, שאלה אליך. בא לי לתת לך מתנה היום. בכיף, לא פשוט. 100 שקלים, כאן על השולחן, אבל רגע. אם לא תיקח את 100 שקלים האלה, אני מציע לך משהו אחר, והוא 102 שקלים בעוד שבוע. כלומר, ניפגש שוב, נעשה עוד תוכנית בתל אביב. 100 שקלים השבוע זה נראה לי בכלל. אוקיי, 100 שקלים עכשיו, במקום קצת יותר, האמת שבמונחים של אחוזי תשואה. אין היום הרבה, כן. נכון. פקמים שמאפשרים לך את זה, כן. נשים את השאלה הזאת בצד, ובואו נשאל שאלה לכאורה שונה. מה אתה מעדיף, 100 שקלים בעוד שנה, או 102 שקלים בעוד שנה ושבוע? לא, פה כבר אני מתחיל לחשוב. אוקיי, אני אלך על ה... אני מניח שאתם חווים אותי לבקש 102 שקלים בעוד שנה ושבוע. נכון, למה? כי השבוע זה בעוד שנה, זה מבחינתי אותו דבר. בערך אותו זמן, אבל בכל זאת, 2% לשבוע זה משהו לא מבוטח. נכון? אוקיי, עכשיו בואו ניקח... אז החלטנו שאנחנו משחקים את המשחק השני. שאני מחכה ל-102 עוד שנה ושבוע. כן. אוקיי. ביי, אנחנו נפרדים עכשיו. עברה שנה. עברה שנה, הלאה. נפגשנו שוב, ואתה יודע שאם היית בוחר אז, בתוכנית ההיא, בשענן, ב-100, היית מקבל אותם עכשיו, אבל עכשיו אתה צריך לחכות עוד שבוע בשביל לקבל 102. אתה לא מתחרט. אתה פגש לי עוד שנה, פחות שבוע, ועכשיו אתה שואל אותי, תחכה עוד שבוע ל-102 שהם מגיעים לך, או שתיקח ממני את ה-100 היום. נכון. ובעצם ענית לי על זה כבר קודם. אני אקח את ה-100 היום. נכון. אני אקח גם אז את ה-100. חיכיתי שנה ואני אקח את ה-100 היום. נכון. כלומר, אנחנו צופים בעצם היפוך העדפות בצורה שיטתית. רגע, זה רק אני שאני לא כלכלן בראש שלי אעשה ככה, או שרוב האנשים... רוב האנשים עושים ככה. ינהגו כמוני. רוב האנשים ינהגו כמוך. למה? יש פה איזושהי מלחמה בין האני הנוכחי נקרא לו, והאני העתידי. האני הנוכחי, באותו רגע שלא קיבל את 100 שקלים, בעצם מרגיש שהוא מפסיד, ואנחנו שונאים להפסיד, אני מפסיד היום את 100 שקלים. בעוד, אולי בעוד שבוע אני אקבל, כמובן הרבה יותר, אבל אני רוצה את הכסף עכשיו. דבר איתי על הטיה שאני מאוד אוהב את השם שלה, הטיה בשירות האגו. הטיה בשירות האגו. אוקיי, שאלה לגברים בקהל. לגברים הנוהגים בקהל. כן. מי כאן נוהג פחות טוב מהממוצע? יד שתיים, שלוש ידיים מורמות בבר הגדוש הזה בחיפה, כן. בשביל הדיוק הסטטיסטי, סלחו לי שאני נודניק אבל אני גם חוקר, בעצם צריך לשאול מי נוהג פחות טוב מהחציון. כלומר, מי חושב שרוב האנשים נוהגים פחות טוב ממנו? אחרת יש לנו איזה בק סטטיסטי קטן. אבל התשובה היא ברורה מאליו, אנחנו כולנו יותר טובים מהממוצע. במיוחד הגברים, חבר'ה. כולנו מעריכים את עצמנו יותר מהממוצע. נכון. שזה כמובן לא יכול להיות. כי אם כולנו יותר טובים מהממוצע, אז הממוצע הוא לא נכון. אבל איפה יש לנו באמת אפשרות לנהל בחירות בצורה הזאת? איפה יש לנו אפשרות? איפה אנחנו מחליטים באופן שגוי על סמך ההטייה הזאת? אוקיי. אז אנחנו הרבה פעמים חושבים שאנחנו יודעים יותר טוב מאחרים. ושוב, מחקרים שעשו, בואו נראה אם... ביטחון יתר כזה מופיע בהחלטות פיננסיות. איך עושים את זה? קודם כל מסתכלים על גברים מול נשים, כי במעבדה אנחנו יודעים שגברים יותר טובים מהממוצע. ומסתכלים על תיק השקעות של משקיעים פרטיים שסוחרים בעצמם. הבחנה ראשונה, גברים סוחרים בערך פי 4 יותר מנשים. רגע, אתה אמרת פה משהו שעבר לרגע ליד האוזן, מה זאת אומרת גברים יותר טובים מהממוצע? חושבים שהם יותר טובים. חושבים שהם יותר טובים. כן. אוקיי. זה רדיו לרוב את הקריצה. אוקיי. אז גברים קודם כל מגלגלים את תיק השקעות שלהם. הרבה יותר הם קוראים את דה מרקר בארץ, או את וול סטריט ג'ורנל בארצות הברית. מצלצלים לבנק ומוכרים הכל. אני יודע ואני הולך לתפוס, כן, מוכרים וקונים את הדבר הבא. כן. ובעשותם כך, הם מפסידים כסף. כלומר, אם נשווה, אם ניקח תיק סינתטי כזה,
של גבר שמגלגל הרבה את המסחר שלו, ונעשה ניתוח סטטיסטי לאחור, ונאשר לו במרכאות רק כל פעולה רביעית, נראה שהוא מרוויח הרבה יותר. זאת אומרת מה? עצם העובדה שהוא חושב שהוא יודע לנהל יותר טוב את התיק שלו, גורמת לכך שהוא מפסיד כסף. נכון, לעשותו כך הוא פשוט מפסיד כסף. זו הטעיה בשירות האגו. נכון, אתה זוכר שהיה בלילה כלכלי לפני כמה זמן תחרות משקיעים? אחד המשקיעים היה טוקי? זוכרים את זה? היה גם טוקי. בלילה כלכלי היה טוקי, במקום אחר זה קוף, במונדיאל היה תמנון, שזכה... הם תמיד זוכים. כן, אז הטוקי ניצח ובגדול. יש גם כן... ולא במקרה, זה שיטתי, כלומר זה לא משהו שאנחנו רואים פעם אחת במשחק אחד ולא חוזר על עצמו. להטייה הזאת יש גם כן איזשהו סעיף שנקרא ביטחון יתר, נכון? בדיוק, זהו ביטחון היתר. זה ה-over confidence. מהי הטיית הפיזור הנאיבי? פיזור נאיבי, הטיה נורא נחמדה. הטיה ש... כפי שנראה, גם אפילו בעלי מקצוע לוקים בה, דרך אגב בעלי מקצוע, רוני. אנחנו לוקים על חוקרים של כלכלה התנהגותית. אוקיי, שאלו אנשים בארצות הברית איך הם רוצים לחלק את תיק ההשקעות שלהם. תחשבו על השקעות לפנסיה לצורך העניין, שיש להם שתי אפשרויות. להשקיע סכום מסוים בקרן מנייתית ואת יתרת הסכום בקרן אג"חית. כלומר, איך לחלק את הסכום, מה רוצים לעשות? שהמנייתית היא כמובן יותר מסוכנת. בדרך כלל מניות יותר מסוכנות. אג"ח לא תמיד פחות מסוכן, דרך אגב, אג"ח ממשלתי פחות מסוכן. אז בואו נחשוב על הדוגמה הזאת באמת, של השקעה אחת שהיא קצת יותר בטוחה, השקעה אחת קצת יותר מסוכנת, האג"ח קצת יותר בטוחה, מניה קצת יותר מסוכנת. אני מניח שאנשים את הדבר המסוכן יותר לקחו ממנו פחות. לא? זה די רציונלי, אתה, אני רואה ש... אוקיי, היית יכול לנהל תיק, אתה היית יכול לנהל תיק, כן. מה שרוב האנשים עשו, הם חילקו חצי-חצי. עכשיו, יכול להיות שבמקרה חצי-חצי זה גם החלוקה הנכונה. אבל, כששאלו מדגם דומה של אנשים שאלה דומה אך לא זהה, הבאה, איך אתם מחלקים את התיק? אם קרן אחת היא מנייתית, והקרן השנייה היא מחלקת את הכסף בין אג"ח ומניות חצי-חצי. מה אנשים עשו? חצי-חצי. חילקו שוב חצי-חצי. כלומר, ההשקעה עצמה עכשיו הפכה להיות הרבה יותר בטוחה. כי בעצם יש לי חצי, ועוד חצי של החצי, יש לי שלושת רבעי באגרות חוב. ואם לא מספיק, כמובן ששאלו קבוצה נוספת את האפשרות של להשקיע רק באג"ח מול באג"ח ומניות, וקיבלו את ה... רק אג"ח מול אג"ח ומניות, רק מניות מול אג"ח ומניות. או כמו שאמרנו, החצי-חצי הנטו, וראינו שכולם מחלקים, או אנשים נוטים לחלק בצורה נאיבית. כמו שאמרנו, ארי מרקוביץ' בהתחלה, אותו אדם שפיתח את המודל, שזכה בפרס נובל ומראה בדיוק איך לחלק את ההשקעות, לא יודע לחלק לעצמו את התיק. הוא יודע שהוא לא יודע, אבל הוא אומר, אני חצי-חצי. פרופסור דורון קליגר, יש לנו כאן קהל בבר הזה שנקרא בר השאנן בחיפה. אני מניח שכבר בשלב הזה יש גם כן הרבה שאלות שהוא רוצה לשאול אותך. אז בבקשה, שהוא רוצה שיסמן, אנחנו ניגש אליו מיקרופון. כן, על הבר שם. רגע, אביגיל בדרך אליך. הלו? שומעים אותי? כן. אוקיי. אז... חשבתי עכשיו וקראתי ספרים ותמיד עולה בי השאלה אם זה לא פשוט נכון להגיד שאנחנו פותרים בעיית אופטימיזציה, וכשחוקרים לא יודעים להסביר מה עומד מאחורי ההחלטות שלנו, הם פשוט לא הצליחו למדל עדיין נכון את הבעיה הזאת. רגע, בוא תסביר לנו, מה זאת אומרת בעיית אופטימיזציה? זה נכון, בעיית אופטימיזציה היא בעצם אומרת שיש לי מטרה, אני יכול להעלות גרף ולסמן עד כמה הגעתי למטרה הזאת, אותה פונקציה תועלת. אני רוצה להיות בפונקציה הזאת הכי גבוה שאפשר, הכי עשיר שאפשר. תחת המגבלות כמובן, וההחלטות שלי קובעות איפה אני אהיה בסוף. אז נכון, אנשים ממקסמים פונקציה, אבל הבדל ראשון, הם אולי ממקסמים פונקציה שהיא קצת יותר עשירה מאשר אותה פונקציה של המודל הרציונלי הקלאסי. כלומר, למשל, אכפת לנו גם מאחרים. עכשיו, אכפת לנו גם מאחרים... אוקיי. כשדיברת קודם על נחמדות. כן. על נחמדות? אני אשאל שוב. קודם דיברת על נחמדות. כן. עכשיו, ברור שיש פה איזו סיבה, כדאי להיות נחמד לאחרים, כי בעתיד, אולי גם אם הוא לא חושב על זה, אבולוציונית,
הרי ברור שבסוף אני ארוויח מזה. יהיו נחמדים אליי. נגיד שאין לי מחיר, אז תמיד עדיף להיות כמה שיותר נחמד, אם לא היה מחיר בלהיות נחמד. עכשיו, השאלה פשוט, מה המקדם שאני אמור להכפיל בפונקציית התועלת מנחמדות שלי? והשאלה אם לא פשוט, אנשים לא מצליחים למצוא, או שחוקרים שמנסים למדל התנהגות של אנשים עוד לא יצליחו למצוא את המקדם הנכון הזה, בשביל להגיד שבאמת המציאות תואמת לתיאוריה, או שיותר קל לא למצוא אותו ולטעון שלא יודעים להסביר התנהגות של אנשים. אוקיי, שאלה מצוינת. אני קצת אסביר מה... כן, תסביר למי שלא נמצא בסמינריות של כלכלה עכשיו. אוקיי, אז השאלה היא כזאת. אוקיי, אנחנו מסכימים שיש פונקציה יותר משוכללת, כלומר שלוקחת בחשבון לא רק כמה כסף מיידית אני מקבל, אלא לוקחת בחשבון אסטרטגיה שמניבה לי איזה שהן תוצאות עתידיות. אם אני אהיה חבר טוב, אז מצבי בעתיד ישופר, ולכן כדאי לי לעשות את זה. אז קודם כל, נכון, כל ההטיות שאנחנו מוצאים שהן סטיות ממודל רציונלי, הן לא בהכרח אומרות שמי שעשה אותן, סליחה על הביטוי, הוא מטומטם. אנחנו, חלק מההטיות האלה פשוט לוקחות בחשבון מצב הרבה יותר עשיר מאשר המודל הסינתטי. עכשיו, איזה מספר לשים זה שאלה אמפירית. אנחנו לא יודעים איזה מספר לשים, קודם כל כי זה גם לא רק מספר אחד. השאלה תהיה שונה אם עכשיו מישהו פה בבר יבקש ממך לעשות לו טובה, וגם תהיה שונה אם אתה מכיר או לא מכיר את אותו אדם. ואתה יודע מה, גם את כל הדברים האלה, כל הדברים החדשים בכלכלה ההתנהגותית, הרבה פעמים שחושבים עליהם, אנחנו רואים שהחכמים שקדמו לנו גם הכירו אותם. עניי עירך קודמים למשל. למה? למה עניי עירך קודמים? כי כנראה יותר חשוב לשמר על הקהילה, יש לזה גם ערך הישרדותי. אז המספר הזה שאתה חותר למצוא, משתנה כתלות בסיטואציה. כן, עוד שאלה אחת, הסבב הזה. יש לנו פה מיקרופון? אני יכול לתת לך את המיקרופון שלי. שאלה לכך, אם אתה שמעת, למה ידע בנושא הזה הוא לא כוח? למה גם המומחים עדיין טועים באותם דברים? ידע הוא כוח. ידע הוא כוח. אני יכול לתת לך דוגמה. עוד לפני שהמאמרים המדעיים ניסדו ובדקו את התופעות והוכיחו אותם בצורה סטטיסטית, העולם שמסביבנו כבר נקרא לזה שועלי העסקים כבר השתמשו בזה. לטובתם, ואם הרבה פעמים במשחק טובת האחד זה הרעה של האחר, אז הרבה פעמים זה לרעתנו כצרכנים. ועל זה שאתה נכנס לסופר עוד לפני שכלכלה התנהגותית נולדה, והחטיפים נמצאים ליד הקופה, ואם זה לא מספיק, הם נמצאים כמה מעלות מחושב, שתי מעלות בערך מתחת לגובה אופק העיניים שלך, כדי שניקח אותם בצורה אימפולסיבית, זה למשל כלכלה התנהגותית היום, כן? אז ידעו את זה. או כשאתה קונה רכב, אז החלטת שאתה כבר מוציא נגיד 100,000 שקל, ואז אומרים לך, אתה יודע, יש איזה ספרי כזה שבעוד רק 1,950 שקל לא יהיה לך חלודה לחמש שנים, ויש גם מערכת סטריאו שבעוד 3,000 שקל יש בה עוד כמה טונים ואיקולייזר, ואתה בעצם לוקח את התוספות האלה, זה גם כלכלה התנהגותית. כי לא היינו בחיי היום-יום, לא מכיר הרבה אנשים שילכו ויחליפו את המערכת באוטו ב-3,000 שקל כדי לשפר אותה. אבל כשאנחנו ניצבים בפני החלטה למשל של 100,000 שקל, פלוס 3,000 זה נראה כלום. אוקיי? אז יש בעצם איזשהו זום אפקט כזה, שהוא מאוד מאוד התנהגותי והוא לא רציונלי, ומשתמשים בו נגדנו. שאלה אחרונה? יש לה אביגה, ליד אביגה אלה שואל, כן. אז אחרונה לסבב הזה, אנחנו בהמשך נאפשר שוב שאלות, כן. תציג את עצמך. שמי טירן, אתה מתאר הרבה כלים התנהגותיים מאוד מעניינים. השאלה זה נשמע לי כמו שיש הרבה כלים כאלה שנמצאים הרבה מאוד שנים ברשות השיווק למעשה, כל המרקטינג שיש סביבנו. האם הכלכלה ההתנהגותית יכולה לעבוד איזשהו קונטרה לזה, או שיש איזשהו משהו נוסף שאפשר ללמוד מהכלי הכלכלה דווקא הצד הזה? אוקיי, אז קודם כל, יש פה שאלה של דוקטור לכלכלה התנהגותית. והתשובה היא כן, אנחנו משתמשים בכלים האלה, אנחנו משתמשים בכלי כלכלה התנהגותית בחיי היום-יום כאנשים. גם המוסדות התחילו להשתמש בהם בארצות הברית ובאנגליה ובמוסדות, בארצות נוספות,
גם בארץ יש התחלה של בעצם הסתכלות מצד הצרכן, רשויות שבעצם אמונות על הגנה שלנו מנסות לעשות דברים כאלה. ולדעתי את החלק הבא של המפגש שלנו, את השיחה הבאה, אנחנו נעד בדיוק לנושא הזה, למקומות שלהם הכלכלה ההתנהגותית מייצרת כלים שגם עסקים אבל גם ממשלות יכולות להשתמש בהם כדי לשפר את החיים של כולנו. אבל בינתיים, פרופסור דרום קליגר, אל תלך לשום מקום. אנחנו נפרדים מהמאזינים שלנו בגלי צהל, הם יחזרו לשמוע את המפגש הזה בשבוע הבא, את ההמשך שלו. ובינתיים אנחנו נודה לעורכת שלנו, עורכת הראשית מאיה גייר, לאחריות על ההפקה והתחקיר אביגיל קוש ולתום נשר, על הביצוע הטכני שלנו כאן בחיפה דניאל שבתאי ובן קטן, תודה נוספת לרוסטיק שיליגן, אנחנו במדען העירום של האוניברסיטה המשודרת, השותפים שלנו הם מיזם וויז, תעקבו אחרינו ואחריהם בדף הפייסבוק כדי להצטרף למפגשים הבאים בסדרה הזאת, ועד הפעם הבאה, כאן מחיפה, לילה טוב.